יש לי את הכבוד היום לארח את רוני סומק, שהוא באמת גיבור תרבות. אתם יודעים, באמת, מגיע לו. לי באמת הייתה הזכות לנתח שני כתבי יד. רוני סומק מ-2004, ורוני סומק של היום. ולהשוות בין הכתבים, וזה דבר שהוא מאוד מעניין. כשאני מתחילה את ניתוח כתב היד, מה שאני מסתכלת קודם כל, ארגון הדף. אני מבקשת מהיוצרים שיכתבו על דף חלק. דף חלק בגודל פוליו. ולמה? כי זו פיסת מציאות. אני מבקשת מהכותב שיכתוב בעת כדורי. למה? כי דרך עת כדורי אני יכולה לראות את אופן הלחיצה על העט. בואו נראה איך רוני כתב בשנת 2004. אני כבר אומרת שלא תהיו במתח. זה לא הבדלים דרמטיים, אבל לגרפולוג זה הבדלים דרמטיים. זה רוני של 2012. אומרים לי הרבה פעמים, תראי, זה הבדל נורא קטן. אני אומרת, בגרפולוגיה הגודל קובע, וכל מאית של מילימטר הוא קובע, כי זה דרמטי. הכתב כמו מסגרת של תמונה. עכשיו, אם אני מסתכלת קודם כל על המקרו, המקרו זה איך שאדם מתארגן, איך שאדם מתפקד. קודם כל, יש לי פה את שולי ימין. שולי ימין, מה הם אומרים? אדם מתחיל לתפקד, הוא נכנס לדף, לזירה. תסתכלו באיזה סדר וארגון. הוא התחיל פה לתפקד, הוא לא כתב פה עם שוליים, הוא התחיל לתפקד פה, טרח. תסתכלו, אבל איזה סדר וארגון. אם אני יכולה פה לבנות, פה ממה נוצרים השוליים, כל פעם נקודות. פה, כל פעם יש פה נקודה, ונוצר לי פה ממש שורות מאוד מאוד ישרות. זאת אומרת, האדם פה שומר על עקביות, סדר, שיטה, זה אדם ששומר על שליטה עצמית, חשוב לו תמיד להיות בקונטרול. גם שואף להרמוניה עם הסביבה, סופר עד 10, לא מתפרץ, לא אוהב לריב עם אנשים, סופר עד 10 ומקיף את עצמו בלבן. זאת אומרת, זה איש שהוא זהיר, עם משמעת פנימית, עקבי, שיטתי. אני קראתי זה הזכיר לי הכתב בסך הכל כמו מנגינה מאוד הרמונית, שיטתית, עקבית, מסודרת ואסתטית. הקו פה, אם תסתכלו טוב, הוא קצת בשרני. אתם רואים, יש פה קו עבה, ואני יכולה לראות שיש פה הרבה מאוד חופשנות. זה איש בסך הכל, הוא גם נהנתן. איש אוהב את החיים ואיש נהנתן. יש פה בסך הכל הרבה מאוד הרמוניה, ועם שיטתיות, דייקנות ומופנמות. מה קורה פה? זה יותר משורר, השורות. A4, אותו יצרן, אותם מתים, אותם דפים, אותם חושים. אותו רוני. לא אותו רוני. לא. או. אותו בן אדם, אבל לא אותו. הגוף השתנתה. יופי. עכשיו, מה קורה פה? פחות מילים בכל שורה. יופי. כתב מוח, להזכירכם. מה קורה לרוני? מה קורה לרוני? אם הוא קודם ספר עד 10, עכשיו הוא סופר עד 20. או עד 5. סופר עד 8. רוני קצת השתחרר. רוני של היום קצת פחות מופנם מרוני של אז. לא משנה איזה עת הוא כתב. מה קורה? עכשיו גם החתימה השתנתה. יש פה את השם רוני, סגור ועטוף ומוגן. זאת אומרת, השם הפרטי מופרד משם המשפחה ונעול. מה קורה לו פה? החתימה השתנתה.
מה? הוא יצא מהריסה. רוני סומק. כשמיכל מתחילה לדבר, אני מרגיש כל הזמן שאני חוזר על המשפט, איך היא יודעת על זה? אפשר בעניין הזה לראות, כמעט הייתי אומר, שכבות ארכיאולוגיות של הנפש. זה כבר לא שפת הנפש, אלא השכבות הארכיאולוגיות של הנפש. על הכותרת של השיר, שאגב קראו לו הוראות לקולאז', ולתדהמתי אני מגלה שבמקום רוני סומך, שזה השמי עד לאותו רגע, הדפיסו בטעות רוני סומק. עכשיו, בן אדם נורמלי, שטועים באיות שמו בפעם הראשונה שמדפיסים שיר שלו, הופך להיות בן אדם עצבני. אני הייתי המאושר שבאדם. אמרתי, ככה אני אוכל להיות עכשיו דאבל אג'נט, סוכן כפול. לא ידעו שזה אני. אתה מרגיש שינויים שחלו בך בשנים האחרונות? כן, זאת אומרת, הדבר המדהים שאני מרגיש שינויים, אני מרגיש באמת את אותה פתיחות, את יותר ביטחון ואמונה בסביבה, ואני באמת אומר את זה, שזה מדהים כמה שהכתב יכול להיות ההוכחה לשינויים האלה. כי אני, באמת, שברגע הראשון הקרנת את השיקופית הקודמת ואחר כך את השיקופית השנייה, אמרתי לעצמי, אין הבדל. ופתאום שעמד ואמר, תראו, פתאום ראיתי שבאמת כן יש הבדל. יש הבדלים. אז באמת, זאת אומרת, יכול להיות שלפעמים דברים קטנים, יש איזה סייסמוגרף שאנחנו לא כל כך חשים בו, אבל הוא, נגיד, בודק את אותם... את ההבדלים המהותיים. את ההבדלים המהותיים. אז... אני רוצה להגיד משהו. יש על השולחן ספר שאני מכיר אותו בעל פה. הוא נקרא כמו הסדרה הזו על שפת הגרפולוג, ומיכל לקחה כאן כתבי יד של משוררים, רחל, דוד אבידן. יש פה את פנחס שדה. פנחס שדה, יהודה עמיחי ועוד ועוד ועוד. ולי, בתור אדם שמכיר את הכתבים של האנשים האלה וגם מכיר חלק מהאנשים האלה אישית, זו הייתה זווית ראייה מאוד מאוד מיוחדת, כיוון שפתאום מתחזקים דברים שחשבת על האנשים האלה, אבל לא מכיוון היצירה שלהם, אלא מכיוון הדרך שבה הם כתבו אפילו רשימות למכולת. אני אקרא שיר על הסבא ושיר על הסבתא. סבתא שלי אסרה להשאיר אורז בצלחת. במקום לספר על הרעב בהודו ועל הילדים נפוחי הבטן שהיו פוערים פה על כל גרגיר, היא גררה בחריקות מזלג את כל השאריות למרכז הצלחת, ובעיניים כמעט דומעות סיפרה איך יעלה האורז הלא אכול להתלונן אצל האלוהים. עכשיו היא מתה, ואני מדמיין את שמחת המפגש בין שיניה התותבות לשומרי החרב המתהפכת בשער גן העדן של האורז. הם יפרסו מתחת לרגליה שטיח אורז אדום, בשמש אורז צהוב תקע לובן גופן של יפהפיות הגן. סבתא שלי תמרח שמן זית על עורן ותחליק אחת אחת לסירים הקוסמים במטבחו של אלוהים. סבתא מתחשק לי לומר לה, אורז הוא צדף שהתכווץ, ואת נפלט כמוהו מים חיי. שאלתם מה זה טיפוס חישה? זה טיפוס חישה. טיפוס חישה זה טיפוס שמתאר גרגר אורז, צליל, צבע, ועושה מזה שיר עם הכישרון. זה טיפוס חישה. טוב, רוני, תודה רבה לך. תודה רבה לך.